בן וסתיו נפגשים לדיבור צפוף דברות שלום רב לכל צופי הידברות אנחנו שמחים להיפגש שוב לתוכנית חדשה בנושא מרתק עם סתיו שלום הרב עליך שלום אנחנו נעסוק היום במושג היצר יצר. יצר הוא לא משהו חדש, זה לא איזושהי המצאה פרוידיאנית, מאז ומעולם ידעו בהימצאותו של היצר, בין אם הוא רע, בין אם הוא טוב, אם הוא קיים בכלל. זה בעצם האדם, לא המהות של האדם, אלא מה שמפעיל אותו, בסופו של דבר. אבל אנחנו נסתכל על זה כמו תמיד מבחינה יהודית, מבחינת המקורות. איפה הוא מוזכר? מה תפקידו של יצר זה? כן, היצר... נוצר ישר עם בריאת העולם. הוא נכנס ישר לאדם עם לידתו, אבל זה לא כל כך מדויק. בתחילת בריאת העולם, האדם נוצר טוב, טוב לגמרי. כי יצר לב האדם הוא רע מנעוריו, כתוב. אמרתי, סבלנות, זה לא באורגינל. אחר כך בחטא אדם הראשון. כשאדם אכל מעץ הדעת, ‫על ידי אותה אכילה, מסביר רבנו אריזל, נכנס הרע אל תוך התוף. וזה הפירוש יצר האדם רע מאז והלאה. מאז והלאה יצר לב האדם רע מנעוריו, מאז החטא. אבל אותם כמה שעות ‫שהאדם הראשון היה לפני שאכל מעץ הוא היה כולו טוב הוא על ידי יוזמתו, על ידי אכילתו ועץ הדעת, יכניס אל קרבו את החיידק הזה, אם נקרא לו כך, שקורא לו יצר הרע, שמאז ואילך פועל בתוכו, בקרבו, נגדו. על... הייתה מאחורי איזו כוונה מסוימת, כדי שהאדם יכיר ביצר הרע כדי שלא ידע לאן ללכת, שהוא ידע שיש משהו שזה קיים בשביל שיוכל להבדיל את הטוב מהרע. נכון. הדבר הראשון שאדם צריך לדעת זה להבדיל. להבדיל בין. אבל אני רוצה לגעת לפני כן בשאלה שכל אחד ישאל את עצמו. אם הוא רע, עד לשם האלוקים ברא אותו. אז אקדים ואומר, בסוף בריאת העולם כתוב, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. ובאו חכמינו במדרש ופרשו, והנה טוב מאוד, זה יצר רע. הוא טוב מאוד, קוראים לו לא רע, איך הוא טוב? התשובה היא זאת. הסביר בספר מסילת ישרים, רבי משה חיים לוצת. אלוקים ברא את האדם בעולם הזה באופן זמני, באופן נוראי, כשלמעשה ייעודו הוא להגיע לעולם הבא. Mm -hmm. כשיגיע האדם לעולם הבא, הוא מגיע לתכלית שלו. אבל, אותה תכלית שמוגדרת כהנאה גדולה, הנאה אינסופית, ההנאה הגדולה ביותר שתיתכן, אלה שמות אבסטרקטיים לעולם הבא. Mm -hmm. כדי שהיא תגיע לאותה פסגה, היא צריכה להיות מושגת על ידי עמל ויגיעה, שאם לא כן זה ייקרא בשפת התלמוד נאמה דקיסופה, לחם חסד, לחם של בושה. דבר שפוגם בגודל ההנאה. אז פה מהמילה תכלית אנחנו יכולים לגזור את המילה מהות. מהי מהותו של האדם בעולם הזה עם כמותו, כמותו של היצר אומר הרע? אומר רמח"ל, והיה אדם אשר הצליח במאבקיו עם היצר הרע, הוא המזומן לאור עליון לנצח נצחים. <ע> כלומר, <ע> אנחנו חייבים לפעמים להגדיר מה התפקיד של היצר הרע. יש לו תפקיד. תפקיד של לוחם, לוחם באדם, הוא הוצב כאופוזיציה, אופוזיציה לטוב, לאדם שהיה כולו טוב בתכלית. שנייה רב, לפני שאנחנו נמשיך, אנחנו צריכים להגדיל, להגדיר בדיוק כי, כי זה סובייקטיבי, רע וטוב, או שיש איזושהי אובייקטיביות לגבי הרע והטוב, או שהאדם צריך להרגיש את זה מטבעו, מה הוא רע ומה הוא טוב, ללא שיגידו לו. אם הרי הוא נברא כטוב, ואחרי זה הפך עצמו לרע, צריך לדעת מאיפה זה נובע. הוא צריך לדעת מה זה המושג הזה ומה זה המושג הזה. החשיבה הראשונית שכל אדם היא כמו שאתה אומר. כמעט כל האנשים בטוחים שהוא יודעים מה זה רע וטוב. מה אתה תלמד אותי מה זה רע, אתה תגיד לי מה זה טוב, מה אתה עכשיו אני מטומטם, אני לא יודע לבד? הדבר הזה נכשל לחלוטין. זאת אומרת, זה לא מתקיים בטבע האדם. זה נכשל לחלוטין. אומר החכם באדם, כל דרך איש ישר בעיניו. או בשפה יותר מצויה, כל אדם והאמת שלו. ובשפה יותר בוטה, כל אחד והטוב שלו והרע שלו. הוא מחליט. ומכאן הערפול הגדול. זה לא נכון. זה לא נכון. העולם הזה בנוי בערכים אובייקטיביים. יש מתוק ויש מר, יש שחור ויש לבן, הכל בנוי. אלא זאת מה? זאת אומרת, הרב, אם אני ואתה נצא עכשיו החוצה, שנינו נראה... איזשהו מעשה רע, אנחנו שנינו נבינו, נבין שהמעשה הוא רע מתוך הטבע שלנו, ולא מתוך כך שלימדו אותנו, שהמציאות לימדה אותנו. לא, ממש לא, אני לא מסכים עם זה. אז יש פרדוקס מסוים בגלל שהרב ציין מקודם שיש טוב שהוא אובייקטיבי לכלל האדם, לכלל המיני האנושי. אז ככה, הטוב האמיתי זה שעבורו נברא האדם, וזה יודע רק היצרן זה אלוקים. זה טוב. מה שטוב, כמו תמיד, הוא מה שנברא מיוחד בשביל האדם, וזה אלוקים קבע לו. קבע לגוי, לכל אדם באנושות, שבע מצוות בנוח, אתה מבין? ומעבר לכך, מה שהשכל האנושי הכללי האוניברסלי קובע, ולעם ישראל קבע את הטוב תרי"ג מצוות. <מח> וזה כתוב, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזבו. התורה מוגדרת כטוב, והטוב מוגדר כאמת. ולכן אין כאן הבדל בין לבין. קו ישר. יש פה, במילה בנעוריו, יצרה מנעוריו, זה נעורים. כן. זה לא כשהוא נולד. זאת אומרת, יש איזושהי השפעה של המציאות. לא, מרגע שהוא נולד. חז"ל אמרו מרגע... ונעוריו שיצרה... זה מהרגע שהוא נולד? כן. עכשיו, מה אתי צרכה רע תפקידו? אתה יודע. במילה אחת נגד האדם, וזה מתחיל עם ילד קטן, הוא רוצה להרוג אותו. התפקיד של היצר היה להרוג אותו, ואתה רוצה הוכחה, אתן לך. שים לב, תיקח עכשיו חתול קטן, שים אותו על עדן החלון. הוא לעולם לא ייפול. תנסה לדחוף אותו, הוא יתגונן. הוא לא ייפול אל התהום. בכל חי אישי, זה לא משנה לבוא חתול. גם כלב, כן גם ציפור, כל אחד. יש לו אינסטינקט. להירתע ממה שמסכן אותו. שים ילד קטן, לא בגיל חודש, גם בן שנה ושנתיים, הוא ישב, קופץ למטה, מתרגיל למטה, נכון? תיתן עכשיו לאיזשהו כלב שאתה רוצה אקונומיקה, הוא לעולם לא ישתה. אבל תלך לבית חולים, תמצא כל יום ילדים שמביאו אותם לשטיפת תקיפה, כי זה שאתה אקונומיקה וזה בנזין וזה אני יודע. זאת אומרת שהיצר הטוב מקשר אותנו פה ישר לחיים, והיצר הרע מקשר אותנו ישירות למוות. בדיוק. התפקיד שלו, בשביל זה ברור אותו, להיות עושה צרות. בוא נדבר קצת פרקטית, uh, ברשותך הרב. איפה העצר הזה נמצא? האם הוא חלק מהגוף שלנו? האם זה איזשהו אלמנט מופשט שאנחנו מרגישים אותו בתוך הגוף שלנו? שהוא חלק מהנפש שלנו? אז תראה, בואו בוא ננתח את זה. בעולם הפילוסופי הגדול, שאלת השאלות מאז ועד היום היא קוראים לזה עם העדף הוא, הוא רק יצור חומרי, מטריאליסטי, וזה קוראים התפיסה המוניסטית, אין נשמה. או שיש לו גם כוח רוחני, נשמה, זה קוראים לתפיסה דואליסטית. עכשיו, אם אנחנו נגיד שיש לו נשמה, איפה נמצא היצר הטוב, איפה נמצא היצר הרע, דקארט התעסק גם בנושא הזה בספרו הגיגים, הוא מנסה לחקור איפה נמצאת הנשמה. הוא האמין מאוד, הוא היה דואליסט, האמין מכיוון של נשמה, והוא קובע כאיש מדע, הוא נקרא אגב אבי המדע המודרני, הוא היה עם okay. גאון עצום. 200 שנה אחרי שדקארט מת עוד היו לו חסידים, קוראים לזה קרטיזנים, תנועה. הוא קובע שהנשמה נמצאת במוח, במקום שנקרא אצטרובל. יש את זה נקודה קטנה. אתה היום אומרים המדענים שמוה חי, הוא היה אומר שזה נמצא בקורטקס. זה החלק החושב במוח. עכשיו, את אותה נשמה, לא אותה טוב ולא אותה רע, לא רע איש מעולם. מכאן עולם המבוכה. אנחנו, נחזור, אנחנו הרי עוסקים עכשיו בנקודת מבט של היהדות. אומר רבנו אריזל, זה כתוב בתחילת ספר שערי קדושה, שכתב... רבינו חי ויטל, הייתי ממליץ לכל אחד לקרוא את זה, זה ספר לא קשה. זה המבוא לתורת הקבלה. הוא כותב ככה: בכל אדם יש בפנים נשמה, גודלה וצורתה של הנשמה זה למעשה הגוף. הגוף איננו אלא בגד. הוא כותב ככה: כבר נודע אל בעלי מדע שגוף האדם איננו האדם, אלא בגד שלבשה הנשמה לרדת לעולם הזה. אם כן, גודלה של השמה היא מקצה הבעונות עד קצה הראש. בדיוק תואם גוף. זאת אומרת, גוף. זה לא משהו שנמצא מחוץ לגוף, זה לא משהו שמרחף. בדיוק תואם גוף, אבל בדיוק על המילימטר. עכשיו, אז יש לנו פה שתי מעטפות. יש בגד אחד חיצוני, וזה הגוף. בפנים יש נשמה, וזה הטוב. אבל אחרי חיית הדם הראשון, גלה שצרה פנימה. וכרגע, כמו שיש לנו קליפה, לפרי יש קליפה, תפוז, יש קליפה שוטפת אותו, נכון? <ייף> לקליפה יש עוד קליפה, לבנה, לתפוז יש קליפה צהובה בחוץ <ייף> ולבנה בפנים, ואז הפרי, נכון? אם <ייף> כן, יש גם בתוך האדם קליפה, זה היצר הרע. הרע, החלק הטומאה הרע, הוא נכנס לתוך האדם והוא עוטף מבחוץ את החלק הטוף. הוא עכשיו, חלק בלתי נפרד מהנשמה של האדם, ולא משנה מה הוא יעשה. הוא יכול למגר אותו, הוא יכול, הוא יכול לשלוט עליו, הוא לא יכול לסלק אותו. הוא תמיד ימצא שם. הוא יכול להמית אותו לגמרי, לסלק אותו, חבל על הזמן, הוא פרזיט. פרזיט פירושו מתלבש ויונק ויכול לגמור אותו. אבל אין אפשרות לסלק אותו בחיים של האדם. בחיים של כל אדם ואדם, הוא יכול לסלק לגמרי את היצר הרע? יכול לסלק אותו, את היצר הטוב או את היצר רע? מה אתה שואל? את שוב? היצר הרע. האדם יכול. האדם יכול לסלק את העץ הרע בצורה מוחלטת. זה נקרא בן אדם שהוא מגיע לדרגה גבוהה ששולט בו רק העץ הרע טוב וגירש את העץ הרע. יש דרגה עוד יותר גבוהה היא להפוך את העץ הרע לטוב. זו הדרגה שעברה מביאה. דוד הגיע לדרגה שסילק את העץ הרע לגמרי. לכן אומר דוד, וליבי חלל בקרבי. חלל. אומרים חז"ל, לא היה לו עץ הרע בכלל. אברהם הגיע לדרגה יותר גבוהה, ומצאת לבבו נאמן לפניך, שהוא הפך את היצר הרע לטוב, זאת הדרגה הכי עילאית שקיימת. אבל יכול גם הפוך, שהיצר רע יסלק את היצר הטוב לגמרי, יאכל אותו, ימית אותו, ומה שנקרא, מחר נשמעתו לשטן בשפה הקלאסית. האדם הזה נשלט, נשלט על ידי הרע באופן מוחלט. ברור? אם הוא פועל רק כיציר רע. אתה יכול להגדיר מה זה אנושית, כל אחד והאנושיות שלו. אבל יש אנושיות... יש עבירות בתורה שנקראות כרת, שהעונש שלהם הוא כרת. כתוב בתורה, ונכרתה הנפש היא מהמאה. לא שאדם מת. זה מעשה כל כך רע, שמעימית את החלק הטוב, וכעת אתה רואה את האדם הולך, בונה, יוצר, נוסע, לוחם, כל מה שאתה רוצה, אבל למעשה הוא נשלט רק על איזה החלק הרע. של היצר רע, כי היצר הטוב חוסל. אם אנחנו נשתמש בדימוי שנפש האדם זה איזשהו קרב בין יצר הטוב ויצר הרע, יש למישהו איזשהו יתרון? או שזה, הם מפריעתו של האדם הם באותה עוצמה? כשהאדם נברא, הם בנקודת שוויון. אילולא כן לא הייתה בחירה רופשית לאדם. אז הקדוש ברוך הוא יודע מה עוצמתה של הנפש, אם משקל תרנגול או משקל כבד, אם נשמש בשפת הספורט, נכון? ואז מוצב יריב באותה רמה. אם הנפש היא לא מיודע מה, יוצב לעץ הרע שהוא גם לא מיודע מה. אם זאת נשמה אדירה, אדירה, F-16, יוצב לעץ הרע שווה ערך. לכן אמרו חז"ל, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. כלומר, הרע הוא סימטרי לטוב. אם לא כן, אין לך חופשית. אני שוב חוזר למילה מהות. מהות של אדם בעולם הזה. נו. זה כל הזמן לשפר את עצמו מול היצר הרע שנמצא בתוכו. כל הזמן לנסות להקטין אותו. כן. אבל אתה אמרת שיכול להגיע אדם שהוא מסלק אותו לגמרי. נכון. אז מה מהותו של אדם זה? לפעול רק כטוב? איך הוא ידע להבדיל? איך הוא, הוא ידע ללמד? אתה חושב שאם סילקו את היצר רע לגמרי, אז הוא לא רוצה להיכנס חזרה? פדאיון. אז זה ממשיך. לכן חובת הלבות המשיל אותו לזבוב. זבוף <תובת> <תובת> ואתה מגרש אותו, הוא התייאש ממך? <תובת> עוד שתי דקות תראה אותו מגיע מצד אחר. בן אדם נמצא בניסיון יום יום, כי היצר רע רוצה להיכנס ולחדור ביתר עוצמה ולא לשתוק. הוא, הוא לא התייאש למלא את תפקידו האלוקי. אלוקים מינה אותו עד יום המוות, עד יום המוות, יש לך מושג, אני אספר לך שיח, משני צדיקים, מלאכי השרת. היה גר בישיבת פונוביץ', אדם צדיק מאוד, רבי יוסף הורוביץ', שהוא היה כבר ראש ישיבה לפני השעה, נשאר בודד, ערירי, והרב נתן לו חדר בישיבה. והוא הלך לשאול הרב פונוביץ', אם צריך לשים מזוזה בישיבה. צריך... אמר לו, כן. ברור, שבעה חייבים זאת. שאלה אותה הרב פונדביץ', צריך לשים ביטוח? אמר לו, כל זמן שהרב אורוביץ' בישיבה לא צריך ביטוח. הזכות שלו שומרת. הוא כבר היה זקן ונהיה חולה, ויום אחד אמרו, או-טו-טו הוא הולך למות. אז ידידו מנוער, צדיק אחר, גדול, מופלג, מלאך השם, קראו לו הרב יחזקאל אמשטיין. הוא בא לעשות את הביקור חולים. אז כמובן, כולם יצאו מהחדר, כי כל הזמן ישבו אצלו שני בחורים שטיפלו בו, שלא השאירו אותו אדם שהוא צופני לבד. אבל מאוד מאוד הסתקרנו לדעת מה מדברים הצדיקים האלה. הם הלכו, טיפסו על איזה חלום קטן שמשם יוכלו לשמוע את הכול. אז שאל הרב הורוביץ, את הרב לוינשטיין, אם יש לו איזה קבלה מרבותיו, איך מתכוננים למוות? הוא יודע שכבר עוד מעט הוא מת, איך מתכוננים? אז הוא אמר לו, יש לי קבלה מרבותיי, שלפני שבן אדם מת בדקה האחרונה, בא לו היצער, אמר לו, עכשיו תחפור בעיקר. תעזוב, שטויות. כל החיים, ראית עין אלוקים, אין כלום, עכשיו, עכשיו אתה תחפור בעיקר. Mm -hmm. אתה צריך להתאמץ, לפני שאתה מת, להחזיק חזק, חזק, בציפורניים, כי הוא רוצה להפיל אותך עכשיו מכל הקרשים, עד הסוף. זאת אומרת, יצער לא מוותר. לא מוותר לאף אחד. Mm -hmm. גם לאותו לא צדיק גדול. גם לאברהם אבינו שהפכת את יצר הרע לטוב, יבוא אחד חדש. הבנת? דרגות, אין סוף. אם כן, המטרה שלו היא... עכשיו, אתה יכול לציין, לצו... בצדק. יש לך הוכחות שיש יצר הרע? אז יצר הרע דסטרוקטיבי הראתי לך. חיה יש יצר הטוב, אינסטינקטיבי, ששומר את הקיום שלה, נכון? ולאדם אין. אבל זאת השאלה ששאל פילוסוף גדול מאוד, איש מדד עגול בלס פסקל. Mm. בספר שלו. הוא אומר, שואלים אותי, הוא היה די מאוד מאוד דתי, נוצרי אבל מאוד דתי, האם אתה יכול להוכיח שיש את והוא אומר, ודאי, זה לא צריך לצאת ספק. תסתכלו בכל היצורים שאתם מכירים. האם אתם מכירים יצור כלשהו בעולם שפועל נגד עצמו? לא. אתן לך דוגמה. תלך מחר ותיתן לכלב וויסקי. הוא ישתה מזה? לא. אין כלב, לך תביא לו קצת סמים, הוא ייקח את זה? ודאי לא, כי זה לא מביא לו תועלת. כל יצור לוקח רק מה שמביא לו תועלת. למה האדם הוא היצור היחיד שפועל נגד האינטרסים שלו, והוא לוקח דברים שמזיקים לו לגוף, לנפש, להכול, הורס את עצמו בריאותית, מורלית, הכול, למה בן אדם הוא היצור היחיד שנלחם נגד בני מינו? אף כלב לא הורג כלב, אף חתול לא הורג חתול. למה? אם אתה לא תקבל את זה שיושב בפנים גוף חיצוני שהוא דוחף אותו אל האבדון, איזה הסבר יש לך? גוף שהוא חיצוני. כי יצרה הוא לא חיצוני. זאת אומרת שיכול לבוא לך גם פילוסוף uh, מכל אסכולה uh, no. האימפריגנציסטית ולהגיד לך שהבן אדם בטבע שלו, בחושים no. שלו, שברגע שהוא, שהוא טוב בעצמו, שאם הוא מתקרב לטבע של עצמו, שזה הטוב, הוא יראה, את הרע רק מבחוץ. זאת אומרת, שאם הוא גדל, ככל שהוא מתבגר, וככל שהחברה משפיעה עליו, והעולם החיצוני משפיע עליו, והוא מתרחק יותר מעצמו, מהטבע הטוב שלו, נו. הוא הופך להיות רע. יפה, זאת... אבל אני שואל, מאיפה הרע הזה בא? אז זה הוא זה הוויכוח, אתה אומר שהוא מגיע מבפנים, שהוא התחייב. מה זה העולם החיצוני, העולם החיצוני זה גם אנשים. נכון, שזה כבר, להיות, להיות שזה כבר הופך להיות חברה. אני חוזר, אבל הרעה זה מאיפה הוא בא. אם הוא לא נמצא בתוך אדם, נגיד, אדם חולה, הוא חייב להיות שהוא נדבק מישהו, אתה מבין? החיידק לא נולד בתוך האדם, נכון? <אד> הוא קיבל את זה בהדבקה, מחיה, מבן אדם וכדומה, דרך נשימה, דרך מגע וכדומה. אז אם אתה מניח שאין דבר כזה רע, אז הוא גם לא יכול להיות מושפע מהחברה. החברה לא יכולה ליצור יש מאין. לכן אתה חייב לקבל את ההנחה, אומר דריכט, שיש ישות כזאת, שכל המציאות שלה זה לגרור את האדם, ורק את האדם אל עבר פי שאול. ש... ההוכחה לוגית פשוטה, שנותנת להוכחה בכל זווית שהיא. אז בוא נחזור לחיי היום-יום של האדם, למלחמה שלו בעצם. כן. מהבוקר עד הערב ובמחשבות שלו עם עצמו. נכון. הרי אדם צריך לפעול איכשהו. מאיפה הוא, הוא מקבל את הידע הזה? איך לפעול נגד היצר הרע הזה? אז ככה, קודם כל, מאחר ואנחנו רבויים, כמו שדיברנו, מילדות מי ברע, אז האדם, הוא פועל בשירות הרע ונגד עצמו. הוא נמצא במעגל סגור, שהוא בכלל לא יודע, כמו החתול שמנסה לתפוס את הזנב שלו, הוא לא יודע בכלל מאיפה לצאת ממנו. ואז תשאל השאלה, אז האדם נמצא במצב אומלל. נכון, כי, הוא... כי אם נחשוב על זה, יצר הרע, אם אתה אומר שהנקודת התחלה היא שוויונית, אבל יצר הרע הוא הרבה יותר מניפולטיבי, הוא הרבה יותר זוהר, הוא הרבה יותר מושך אותך, מהטוב, שהוא נכון. הרבה יותר כנוע, והרבה יותר תמים, כי הוא הטוב. צדקת את... בכל מילה, ולכן בקוהלת, ספר קוהלת בתנ״ך, שכתב אותו שלמה המלך, הוא קורא ליצר ליצרה מלך, מלך זקן וכסיל. טיפש, אבל חזק. היצר היצרה מכונה ילד. ילד חכם. תמיד. הוא חכם, אבל הוא חסר עוצמה. עכשיו, לפי תורת הקבלה, היצר הטוב נכנס לאדם רק בגיל 13. עד אז כל המגרש חשוף לרע. הוא לא. למה? כי השכל נכנס רק בגיל 13. למה? כי... הנפש של האדם, אז היא נכנסת. יש לאדם נפש, רוח, נשמה, שהוא נולד נכנסת הנפש, שהוא בר מצווה נכנסת הרוח, ושהוא בן עשרים נכנסת הנשמה. אז יש כאן קורלציה בין היצר הטוב לבין השכל. לכן אדם לא מחויב במצוות על פי התורה okay. עד גיל שלוש עשרה. וגוי עד... זמן שהוא נהיה בר שכל, זאת מה שנקרא מבחן פסיכומטרי. זאת אומרת, כגודל התבונה, ככל שאנחנו מקבלים על עצמנו יותר את התבונה הרציונלית שיכולה לשלוט על, כן. על המלחמה הזאת, אז נוכל לשלוט יותר בעצמנו. נחזור לך... לחיי היום-יום, הרב. לחיי היום-יום של האדם אבל, הבוגר. אבל עכשיו, אם דיברנו שהיצר הוא גדל באותה פרופורציה של היצר הטוב, אנחנו רואים אנשים חכמים ונבונים. והם רשעים ארורים שהגיעו הנאצים לשיא הרשעות והם היו עם מפותח, תרבותי, מדעי, פילוסופי, שירה, תיאטרון, מה לא? מה התשובה? Yeah. נתנו חכמינו במסכת דבא בתרא את התשובה. אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לו לא תורה תבלין. תבלין פירושו, לא בעברית המודרנית, תבלין זה רפואה. תרופה. ברור, אומר רבי משה חיים רוצה אותו לו בספר מסילת ישרים. הנה הקדוש ברוך הוא שמכיר את כל האינוונטר של העולם, כל המלאי. הוא בא ואומר, חבל על הזמן, אין לך מה למצוא. התרופה היחידה שקוטלת יצר רע זה תורה. האם יכול להיות שאתה תמצא משהו אחר? מאז היות האדם, מאז היות הפילוסופיה, וסוציולוגיה, וקרימינולוגיה, הרבה הרבה לוגיות. הרבה הרבה מדעים, מנסים למצוא תרופה ליצירה, אבל עובדה שאף אחד לא מצא. אבל הם מחפשים בסדר. את זה הרב דרך הרוח, דרך ההתחברות לעצמך. נכון. כי, ב כי ברגע נכון. שאתה מתחבר לרוח של עצמך, אתה, אתה כביכול מסלק את ההשפעות החיצוניות, ככה, שיכולות אני לה... להוביל לרוח לך. ככה נדמה לך. דבר איתך הג... על תפיסות של למה? מדיטציות, כי, כי ג... גם דקארטר, ההגיונות שלו, מה שמתורגם לעברית, זה סך הכל... תרגום למדיטציות, mm. למדיטציות שהוא רצה לעשות בשביל להגיע לסובייקטיביות הזאת, לעצמך, כן. Okay. בשביל למצוא את הנקודות, אותן הנקודות הטובות האלה, בשביל להכיר את המציאות האובייקטיבית האלוקית כביכול. כי איך אתה מכיר את מה שנמצא סביבך, את האובייקטים? אתה מכיר אותם רק אם אתה מכיר בהתמצאותו של האל, ואתה בוטח בו שהוא נתן בך את הנשמה הטובה הזאת. עכשיו, אבל הבעיה היסודית, אם את המחשבות האלה לא מכניס לך את צרה בעצמו, קוראים לזה סוכן שתול. סוכן שתול, הנה עכשיו הודיעו הדש, לפני זה היה חיזבאללה, שתפסו סוכן ישראלי שהוא היה ממונה על, על תפיסת מרגלים, הבנת אותי? אולי הוא גופה, אכן יצור סוכן. לכן צריך להיות גורם אובייקטיבי. כשאתה רוצה להתאים משהו שהוא ישר, אתה אומר ביחס ל... לאיזה מישור אתה טוען שהוא ישר. אז נדמה לי, בראתי עצרה באתי לו תורת תבלין. התורה היא נותנת לו את הפלס מים, איך הוא מאזן את הדברים. הלאה אנחנו הכרנו בעולם אנשים מאוד חכמים. בוא אני אתן לך דוגמה, קח את עשרת הפוצולטים של קאנט. קאנט, גדול הפילוסופים של העת החדשה, בנה תורה מוסרית, בקור התבונה הטהורה. זה כבר ו... אידיאליזם. והוא קבע... הצהרה פוסטולטית שזה אמת מוחלטת על רוב האנושות. בתוך השאר הוא קובע אחד הדברים המוסכמים על הכל, זה אמת. <אז> יש בן אדם שלא בעד האמת, אוניברסלית. ואז הוא שואל את השאלה. בן אדם רוצח. הוא מחפש את הקורבן שלו. את זה שהוא רוצה לרצוח, הוא ברח לו, והוא רודף אחריו. ופתאום הוא ראה שהוא נכנס לאיזה בית והוא לא רואה איפה. הוא דופק בדלת הרוצח. אומר, אני רוצה להרוג איזה בן אדם, הוא ברח לי. תגיד, הוא אחד במקרה לבית שלך? אסור לשקר, כן. תגיד, לו, הוא במקרה מתחבא לך באיזה ארון? כן. אבול! הוא במקרה מתחבא בארון הזה? כן. הוא פותח את הדלת, מכניס לו את הסכין, הורג אותו. כי אסור לשקר, אומר קאנט, אבל היהודות אומרת בדיוק להפך. אסור לומר את האמת, האמת במקרה זה יהיה השקר, מפני שאתה משרת את הרע ומיטבו. אתה, אתה, אתה ראית מישהו בורח? לא, בורח לא אף אחד. אתה בטוח מה אתה? חייב חווה מה בבית, עזוב, לא. אתה חייב לשקר כדי להציל את הנרדף. אתה חייב להרוג את הרודף, אם אתה רק יכול, אם זה לא מסכן אותך. כי האמת היא רק בתורה. כי אם אתה הולך עם השכל שלך, אתה יכול ליצור עולם יפה, פילוסופי, אבל רע ורקוב. כל אותם פילוסופים גרמנים היו כלי שרת בידיו של היטלר. והמציאו I... תורות עד בלי סוף למה לדבר? כן, לדעת זה דרך אחת להסתכל, דרך שנייה זה ששינו הרבה מהכתבים של הפילוסופים האלה. הדיאליזם הגרמני מחפש כמעט את אותו הטוב, ו... ולא תמיד נותנים את... את מלוא העוצמה לשכל. צריך, צריך לעשות איזושהי הרמוניה בין השניים, בין האידיאל לשכל. כי הרי השכל, יש עליו הרבה השפעות חיצוניות. אבל השאלה שלנו, הרב, זה... אדם בחיי היום יום שלו, שלאו דווקא לומד לא תורה. הרי גם הוא יכול לעבוד איכשהו עם עצמו, דרך הטבע שלו, איכשהו, נב... איכשהו נברא. נכון, אבל אם הנחנו מקודם הנחת יסוד, שיש לו טבע רע מעצם מסירתו, נכון. אז הוא נמצא שהוא נמצא בתוך מובלעת. אז אד... אדם שהוא נקרא. לא לומד תורה, הוא, הוא מלכתחילה הוא הולך לאבדון? הוא נכון, כמו אדם שלא תהיה לו מפה טופוגרפית ותזרוק אותו לניווטים באמצע המדבר, הוא ימות, כי אין לו מפה, איך הוא יצא מהמדבר? כשיצאת מהמדבר צריך שני דברים, אבל, מצפן ומפה. אבל הרב יסכים איתי שיש, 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 אני יכול להעיד על עצמי. למשל, נו. לפני שהתחלתי ללמוד, ועל אנשים שאני מכיר, אחרי שאני קראתי את התרי"ג מצוות, יש הרבה מן המצוות שמקיימים אותן ביום-יום. ויודעים את החוזקה שלהם, ומבחינים ביניהם לבין השאר, לבין הטוב לבין הלא טוב. זאת אומרת, אדם, אדם לא חייב איזושהי מפה תמידית, אין, אין מצב כזה שאין, שאין בו משהו טבעי, שמקיים הטוב הזה, שהוא קם נלחם, כי הרי אתה מרגיש את זה. את אין מה I... לעשות כשאתה קם וכשאתה רואה איזשהו מורא. אנחנו יושבים במכלאה של חצי שעה. אין לנו דרך כן תשובות לחרוג במכלאה הזאת. אז אומר לך בקיצור תשובה לשאלתך. אנחנו מקיימים, נכון, כל העולם הגדול, כל השבע מיליארד, כל הבני אדם, הרבה הרבה דברים טובים, אבל עד שהעץ שלך אומר לך, אל תעשה אותו, עד שהעץ שלך אומר לך, אל תעשה, ולכן תקרא בעיתון. תפסו אדם רוצח, לא שאתם רוצח, איזו התעללות, עבריין, שודד, כל השחילים אומרים, מה? הכרנו אותו אדם שקט וטוב, מה הוא שחט את שני הילדים שלו וקבר אותם, היה? אפ... אפילו חיה לא יכולה לעשות, עובדה שהוא עשה. למה שכל אחד הוא טוב עד שהעצה רבה מאחורה, מכניס לו בעיטה, הוא הפחותי. נכון רב, זה, זה כולם יסכימו איתך. זה של... כולם יסכימו איתך, במיוחד במציאות של היום, אבל הרב חייב להסכים איתי שהוא היה. מכיר אנשים לא יהודים, והוא מכיר אנשים גם יהודים לא שומרי מצוות, והרבה אנשים מפורסמים שהיו ש... מנהיגי העולם הזה. וידועים בעולם הזה, שמעשה הם ברקורד שלהם, ותשאל את כל האנשים סביבם, זה רק טוב. והם לא למדו תורה. אני מדבר איתך מבחינת, שוב, מבחינת אותה אנושיות שמשהו מתקיים בה, מבחינת לא עזוב את המילה הומניות. בוא אני אתן לך, הד... הדברים האלה שאתה אומר, אתה יודע, יש מדעים מדויקים ויש מדעי החברה. מה ההבדל ביניהם? מדעים מדויקים, אני רוצה הוכחה. אמפירית, בדי yeah. החברה אין, אין הוכחה, ולכן הם נכנסים בארטיקולר שמועדה לפי פופר. אני אתן לך עכשיו הוכחה. בשנים האחרונות, ב-20 שנה האחרונות, קמו בכל בתי הסוהר במדינה ישיבות. ישיבות שאנשים לומדים שעה, שעתיים, יום שלם, והמדינה מממנת את כל הרבנים. להבדיל מישיבות רגילות. המדינה מביאה את הרבנים, מממנת אותם, תעושו את את הכול. וזה למה? כי... בתורת הקרימונולוגיה יש מושג להחזיר את האדם למותיו, לא קוראים לך בתשובה, להחזיר למותיו. Mm -hmm. בתורת הקרימונולוגיה, אם מגיעים לשלושה אחוז שהיו עבריינים, והפסיקו לא להיות עבריינים, חזרו לעולם העליון, יצאו מהעולם התחתון, זאת הצלחה. הם ראו דבר מדהים, כל אלה בתוך הבית סוהר, שהיו חילונים, לא ידעו תורה, לא ידעו כלום, התחילו ללמוד, 80 אחוז לא חזרו לעולם הפשע. 80 אחוז הצלחה, איפה יש דבר כזה בעולם? לימדו אותה פסיכולוגיה, קומוניזם, סוציולוגיה, מה אתה לא רוצה, כל הדברים, שירה, מחול, ריפוי בעיסוק, נשארו עבריינים. רק התחילו ללמוד תורה, יצאו לגמרי מכל הברנז'ה. אבל הרב, גם uh, בכל כלא מלמדים שם ומחזירים לדרך הישר, גם אם... זה שלושה גם... אחוז, ההצלחה זה שלושה אחוז, זה הרבה. גם, גם אם מלמדים אותם אומנות, וגם אם מלמדו אותם פילוסופיה, וגם אם ילמדו את האדם ליצור ולענות? אבל זה בכלל ניסיונות, לא תיאוריות. ובכן, כל הפילוסופיה אמרו, נלכת יד ומדיטציה, אם מגיעים אחרי הכל שלושה אחוז שלא חוזרים לפשע, זה הישג גדול. הרב הזכיר מקודם את קרל פופר. כן. הוא גם היה יהודי, אחד הפילוסופים הגדולים של המאה ה-20, הוא דווקא יצא נגד האינדוקציה הזאת, שאתה לא יכול להשיג. כי אין, אין לעולם איזושהי פעילות שהיא חוזרת על עצמה. שזאת נכון, בעיית האינדוקציה שאתה אני... אומר, שאם האדם יפעל ככה היום, הוא יפעל קם ככה מחר. אבל לכן אמרתי לך, כאן הקדוש ברוך הוא אמר, זאת התרופה, זאת תרופה, בדיוק כמו שאנחנו עושים ניסויים בתרופות בתי חולים, נכון? זאת אומרת ש, שיש איזשהו חיסרון, שאת החיסרון הזה... מקיים העצר הרע, ואנחנו יכולים להרוג אותו רק אם אנחנו נלמד תורה, ואת התרי"ג מצוות. זה הרע על היחיד. הרע על היחיד שהורג אותו זה זה. כל השאר הוא חסין. הוא חסין. הוא חיידק אלים, בעל חיסון לכל התרופות, חוץ מאחת. אז, אז זאת המטרה הסופית, שהאלוקים מבקש מאיתנו לקיים את התרי"ג מצוות, ואז הכל יהיה טוב, ואנחנו נקטין את היצר הרע. נעלם אותו לגמרי, נעלם אותו זאת לגמרי. הנוסחה נכון. זאת הנוסחה הפשוטה. נכון. זאת הנוסחה הפשוטה והיחידה. קשה, קשה לאדם עצם טבעו לקיים את התרי"ג מצוות האלה. הרי גם איזה, אין, אין, מאוד קשה לי, למצוא איזשהו צדיק מוגמר, שהוא יודע בעצמו שהוא... שהוא עושה את כל המצוות האלה והוא עושה רק את הטוב. אם הוא לא יעבוד על עצמו, הוא יודע שזה עדיין מתקיים ויש, ועדיין מושך אותו הרע הזה. אני מכיר הרבה צדיקים, לא אחד ולא שניים, שבאמת קיימים את המצוות, ולא ראיתי אצלהם, ועקבתי אחריהם ביום בלילה שום רעש שום, שום כעס, שום עצבות, שום מרמור, שום רשון לא, הרע, שום דבר, עקבתי אחריהם זכורית מגדלת, יום ולילה. הרי אדם עם עצמו... גם אם מבחוץ הוא נראה צדיק, בסופו של יום הוא יודע מה מושך אותו. האם באמת יכול לקרות, ליצור מצב כזה שהוא סילק לגמרי את היצר הרע הזה? באמת, אבל באמת ובתמים שהוא לגמרי נעלם. כן. טוב, הרב, אנחנו חורגים מהזמן שלנו על היצר. כמו שאמרנו מקודם, אפשר לשבת פה שנה ולדבר עליו. נכון. מהותו של אדם, על הרב אופטימי ואומר שישנה אפשרות, שאם אנחנו נקיים את המצוות האלה, ואני אפנה גם לכלל הציבור, שאם הוא ידע להבדיל בין הטוב לרע הזה, הוא ידע למגר את הרע, בגלל שכמה שהרע חזק וכמה שהוא חוזק, ש, שהוא מושך אותך. הרגש מרגיש בטוב בסופו של יום. נכון. טוב, אמר אבן עזרא, עת שהלב חושק, הזמן עושק. זמננו תם. וחייבים לסיים את הנושא כמה שהוא מעניין וכמה שהוא חשוב. אני מודה לקהל שהיה איתנו, לסתיו שמסייע בידינו, לכל הצוות של האורחים והמצלמים, ובעזרת השם ניפגש בתוכניות הבאות. תודה רבה, הרב. כל טוב להתראות.